קרב לאור יום בג'נין. מעצר שגרתי הסתבך, שבעה לוחמים נפצעו מפיצוץ מטען, מסוקי קרב הוקפצו לסייע בחילוץ תחת אש. במערכת הביטחון חוששים מפיגועי נקם, הערב שני לוחמים נפצעו בפיגוע דריסה בצפון השומרון. סמוטריץ' דוחף למבצע צבאי נרחב. ראשי הקואליציה חלוקים בדעתם איך לשוב ולקדם את חוקי הרפורמה המשפטית. בקואליציה יש הטוענים שנתניהו מצנן בכוונה את החקיקה. תעלומה בלב ים. צוללת של מבקרים באתר הריסות הטיטניק נעדרת כבר שעות ארוכות. כתבנו יעדכן איכן עומדים החיפושים בשלב זה. וגם, לצבי יש בעיה. תוכנית בנייה נרחבת מאיימת על חיות הבר בשומרון. ראש התחום בחדשות הלילה מאי ליטני תגיע לאולפן להציע פתרונות. לילה טוב לכם, אנחנו חדשות הלילה. והיום הזה עמד בעיקר בסימן פעילות, חריגה בהיקפה של כוחות הביטחון בג'נין. ננסה קודם לעשות סדר באירועים האלה. זה התחיל במעצר די שגרתי של מבוקשים, שבוצע בהצלחה, אבל בדרך החוצה, ביציאה, רכב של צהל עלה על מטען שהתפוצץ, ופצע שישה חיילים וגם כלב מיחידת עוקץ. תוך כדי זה, מחבלים פלסטינים פתחו באש על הרכב ועל יושביו, רואי שרון סיפר במהדורה שאופי המטען והמיקום שבו הוא נח וגם סוג המערב שהתפתח שם גורם להערכה במערכת הביטחון שאיראן מעורבת פה. הנה תיעוד בלעדי שרואי הביא מהחילוץ של כלי הרכב מהאירוע. אז שבעה לוחמים נפצעו באירוע הזה וכלב, שישה מהלוחמים באורח קל עד בינוני מהפיצוץ של המטען, ועוד לוחם שנפגע באורח קשה יותר בחילופי האש הקשים שהתפתחו. זה מספר חריג ללא ספק, אבל מה שעוד היה חריג היום זה מסוקי אפאצ'י שהוקפצו לזירה. אחד מהם אפילו ירה טיל כדי להרחיק מחבלים חמושים שהתקרבו לכוחותינו. ירי כזה לא היה בשטחים מאז האינתיפאדה השנייה. איתי בלומנטל סיפר שלמרות שזהו פגיעות ירי על מסוק, במערכת הביטחון אומרים שהסיוע האווירי עזר מאוד לכוחות על הקרקע והוא יימשך בעתיד. הנה מה שאמר היום שר הביטחון גלנט על המבצע הזה. במאבק בטרור אין פשרות. נמשיך לנקוט גישה התקפית ויוזמת. נשתמש בכל האמצעים העומדים לרשותנו ונקה בכל גורמי הטרור בכל מקום בו יימצאו. אנחנו עדיין בשומרון כי החשש העיקרי במערכת הביטחון אחרי האירוע הוא מפעולות נקם של הפלסטינים. חשש שכבר התעמת הערב עם פיגוע דריסה בצפון השומרון שכתוצאה ממנו נפצעו שני לוחמי צהל במצב קל. קרמל דנגור הסבירה בחדשות הערב שהחשש במערכת הביטחון נובע בעיקר מהעובדה שרוב הפיגועים בתקופה האחרונה יצאו מצפון השומרון, אם לדייק, מג'נין, וכשיש קרבות כאלה לאור יום בג'נין, זה עלול להביא תגובה בצורת פיגועי נקם. ומי שמגיב בחריפות על הפעולה הזאת באופן מילולי, הוא השר הביטחוני סמוטריץ', שר במשרד הביטחון. כך הוא כותב בטוויטרו, הגיע העת להחליף את פעילות הפינצטה במבצע רחב למיגור קיני הטרור בצפון השומרון, הגיע העת להכניס כוחות אוויר ושריון ולשמור על חיי לוחמינו. בדברים האלה הוא בעצם מאגף מימין את נתניהו, ואכן גורם מדיני בכיר מסר לכתבתנו גילי כהן שנתניהו לא ינהל שיח ביטחוני בתקשורת, מדובר כנראה בגורם מדיני מקורב לנתניהו, יש שיאמרו מקורב מאוד. אז האם מבצע צבאי נרחב באזור הולך ומתקרב באמת? בדרג המדיני והביטחוני חלוקים, ובינתיים האמריקנים מנסים לפעול ולחזק את כוחות הביטחון הפלסטינים, בתקווה שהם ילחמו בטרור, או לפחות ירגיעו אותו. הסוגיה הזאת עלתה גם בפגישה בין שר הביטחון גלנט לעמיתו האמריקני אוסטין. ואיגוף לנתניהו מגיע לא רק בגזרה הביטחונית, אלא גם בנושא המשפטי. ראשי הקואליציה, הם התכנסו הבוקר לדון בקידום הרפורמה המשפטית באופן חד צדדי, וגם שם בתוכם התגלה עימות בין החלקים השונים. בזמן שהציר המתון יותר של דרי, גפני וגם סמוטריץ' הם סבורים שכרגע צריך לקדם רק את צמצום עילת הסבירות,
מולם, הציר הניצי יותר, יריב לוין ובן גביר, דורשים לקדם מיד את כל החוקים, גם את חוק שינמוך היועמ"שים וגם את שינוי הרכב הוועדה לבחירת שופטים. בן גביר אמר היום בישיבה לראש הממשלה נתניהו, שאם יקדמו רק את צמצום עילת הסבירות, זה לא הישג מבחינתו, וגם, ציטוט, זה לא מה שהבטחנו לציבור. הוויכוח הזה הוא כנראה גם הסיבה שבגללה לא יצאה הצהרה משותפת מלשכת נתניהו אחרי הישיבה, בן גביר פשוט סירב לחתום עליה, והוא גם חזר אחר כך על עמדתו בפומבי. הנה תראו. אמרתי היום לחבריי, ראשי הקואליציה, חייבים להמשיך ברפורמה. אי אפשר להסתפק בקוסמטיקה. יש כאן נקודה משמעותית. האם הולכים למתווה שמציע אהרון ברק, או ללכת לרפורמה אמיתית, רפורמה משמעותית, שהציבור מצפה מאיתנו. ואולי כדי לנסות להרגיע את הרוחות, נתניהו הודיע שכן ידונו במושב הזה, בחוק הכי נפיץ, שינוי הוועדה לבחירת שופטים, אבל הוא הדגיש שההצבעה עליו תהיה רק במושב הבא. ובזמן שנתניהו מהלך על ביצים בניסיון לרצות את כל מרכיבי הקואליציה שלו, נשיא בית המשפט העליון לשעבר, אהרון ברק, אמר היום בריאיון לכתבתנו תמר אלמוג, שהוא הבין מנתניהו שהוא מעוניין בהסכמות, אבל באותה נשימה הוא אמר למאיה רחלין במהדורת 5, מה הוא חושב שיקרה אם השר לוין לא יכנס את הוועדה לבחירת שופטים. הנה, תראו. אם ראש הממשלה רוצה הסכמה רחבה, אז צריך עוד לכנס, יכול לעשות את זה עוד השבוע, את הכנסת, לבחור בחבר כנסת מטעם הקואליציה לוועדה לבחירת שופטים, ולכנס את הוועדה, ולהתחיל סוף כל סוף לעבוד. בוודאי. ואם לוין לא עושה את זה מתוך מחשבה שהרכב הוועדה כמו שהוא עכשיו לא יאפשר מינוי שופטים שיקדמו את המדיניות שלו, מה הצעד הזה אמור לסמל למי שמתנגד לרפורמה? שאין הסכמה, שיש מלחמה. מלחמה? מלחמה, שיש אי הסכמה ושההפגנות יימשכו. כן, ובשולי כל זה המצב הכלכלי ממשיך להכביד. יש שיגידו שהדיווחים הפוליטיים והמשפטיים הם בשולי ההתייקרויות. כי כבר מהחודש הבא הנסיעה בתחבורה ציבורית, תחבץ, תתייקר 10-15% ביחס להיום. כך פורסם היום. וזה יקרה אם לא יימצא מימון של עשרות מיליוני שקלים לחסות בור תקציבי שנפער כנראה במשרד התחבורה. במשרד בחרו להגיב על הדיווח הזה כך, שימו לב. מדובר בירושה שקיבלנו מהממשלה הקודמת. על התקנה של העלאת המחירים חתמו שר האוצר הקודם ליברמס והשרה מיכאלי. ליברמס במקור, ממלכתי משהו. לפי דוברות המשרד, השרים מירי רגב ובצלאל סמוטריץ' מנסים למצוא עכשיו מימון תקציבי שבאמצעותו ידחו את ההתייקרות, הם יעדכנו בנושא הזה. ומהאוטובוסים לצוללת ששייטה סמוך לאתר התביעה של הטיטניק, שייטה ונעלמה ונוסעיה נהדרים מאז אתמול. שליחנו לארצות הברית נתן גוטמן, אהלן, לילה טוב, צהריים טובים לך. מה קורה? לילה טוב, עקיבא. מה, יש חדש? זה לא נראה טוב, זה לא נראה טוב מה שקורה שם. אנחנו מצפים למסיבת עיתונאים של משמר החופים בעוד כשעה בערך, כדי לקבל איזשהו עדכון. כרגע לפחות מה שידוע זה שהמיני צוללת הזאת, שהיו בתוכה 5 בני אדם, ירדה, התחילה לרדת למטה למצולות, כאשר הרעיון הוא שזה איזושהי נסיעת תיירות הרפתקנות. המייסדים של החברה שעושה את זה אומרים, זה קצת כמו תיירות חלל, זה מאוד הרפתקני. הם יורדים למעמקים בצוללת הזאת, ואז הם יכולים לראות דרך החלונות שם את השרידים של הטייטניק שהם נחים שם על קרקעית הים. הפעם הם יצאו, כמו תמיד, מסנט ג'ון בניופנלנד בקנדה. הספינה לקחה אותם עד לנקודת הצלילה, ואז הם החלו לרדת, אבל אתמול עבד הקשר איתם אחרי שהם התחילו לרדת, ואיש אינו יודע איפה הם נמצאים כעת או מה עלה בגורלם. הרשויות מנסות לחלץ אותם, משמר החופים האמריקני והקנדי עובדים ביחד בנושא הזה. הם מודים שאין להם ציוד מספיק כדי באמת להגיע ולעשות סריקה אמיתית של הקרקעית, אז מנסים בעיקר מלמעלה כרגע לברר אם יש איזשהו מידע. ואם ישלחו כלי שיט בניסיון לאתר אותם, אולי חלילה גם כלי השיט האלה יעבד איתם הקשר ואז אין לדבר סוף, לא? זה החשש.
חלילה, וגם לא בטוח שיש להם כלי שייט כרגע שבאמת יכולים לצלול לשם במקום הזה כרגע. הם בעיקר מקווים שיהיו איזה שהם סימנים שאפשר לראות מעל קרקעית הים בשלב הזה. אנחנו נדע יותר אחרי מסיבת העיתונאים. כרגע לפחות אנחנו יודעים שיש 5 בני אדם שהיו על סיפונה של המיני צוללת הזאת. לפחות אחד מהם דמות מוכרת יחסית, הוא בעל של חברת תעופה בריטית, שידוע כהרפתקן וכמי שיש ברשותו הרבה CA גינס שונים. יכול להיות שהוא ניסה להשיג עוד אחד. אוקיי, נמשיך ונעדכן. נתן גודמן, תודה רבה לך על הדיווח הזה. תודה. כן, תודה לך. ואנחנו נשארים במצולות, אבל הפעם כאן אצלנו. אמנם לא כמו יוליה כלבת הים, אבל כמות הביקורים באזורנו של הכריש הטיגריסי הולכת ועולה לאחרונה. זה טורף ימי ששכיח במימי ים סוף בסך הכל, והיום הוא נצפה סמוך לחופי אילת. כריש מהסוג הזה בדיוק הרג תייר בחופי סיני רק בשבוע שעבר. אבל האם זה אומר שמסוכן לשכשך עכשיו בים האדום? לא בדיוק, כי תקיפה של כריש כזה נחשבת לנדירה מאוד. יכול להיות שמסוכן יותר על חופי הים האדום, ובכלל לא נראה שבאילת מאוד מתרגשים מהאיום הזה, ויש מישהו, יש מי שאפילו שמחים. הנה תראו. מי שרואה כריש ונבעל, קשה להגיד לו להירגע. מצד שני, הדבר הנכון זה באמת לפעול בצורה שקולה ורגועה ולא בפאניקה. כריש, איך אומרים? כריש הוא חנטריש. הוא שומע את הרע של האופנוע, הוא בורח. מה יכול להיות? ומהכרישים באילת, תרשו לנו לקחת אתכם אל הצבעים במרכז השומרון, אזור אריאל, שתוכנית בנייה גרנדיוזית, מסיבית מאוד, מאיימת על בית הגידול הטבעי שלהם. מיילי טני, פרשנית בעלי החיים שלנו, שלום. אהלכים, ערב טוב. מה מטריד את הצבעים במרכז השומרון? אני רוצה להתחיל עם שאלה אליך, ברשותך. כן. אתה יודע מה זה מסדרון אקולוגי? שמעתי פעם. שמעת פעם. אם לא אכפת לך, אני אשמח שאקולוג רשות הטבע והגנים, יריב מלאכי, יסביר לנו רגע את העניין לפני שניכנס לנושא. מסדרון אקולוגי זה אזור מעבר לחי וצומח שמקשר בין שני אזורי ליבה. כדי ששועל מכפר סבא יפגוש שועלה מרעננה, לדבק ולהעמיד עוד דור של צאצאים, אני צריך לייצר לו מעבר. הצוואר בקבוק הצר הזה הולכים להצר אותו עוד יותר. מתוך אינטרסים לבנות איפה שנוח. אם הציבור לא יילחם, לא יישארו לנו שטחים פתוחים במסדרונות אקולוגיים. אנחנו נישאר אזור של חולדות, דיקנים, עורבים, אבל חיות הבר עלמו, וכנראה שהנכדים שלנו יראו אותם רק בספרים. לומר מה שיש למשל בעלייה לשורש, שמעל הכביש יש דשא כזה על הגשר? לצורך העניין, שטחים טבעיים, ללא כבישים, ללא בניינים, ללא שטחים מרוססים ומלאים ברעלים ומלכודות ומה לא. שטחים כאלה. שמאפשר בעצם מגדיל את הבית של בעלי החיים, או לפחות לא מקטין אותו. מאפשר מעבר מצפון לדרום, וערבוב בין אוכלוסיות של בעלי החיים, מה שמאוד מאוד חשוב. וזה, בואי נגיד, יש כמה וכמה כאלה ברחבי הארץ. מה קורה בשומרון? בשומרון מתכננים עכשיו שלושה פרויקטים מאוד מאוד בעייתיים, באזור נחל רבה. בית עלמין נחל רבה, שאמור להכיל 30,000 מקומות. וואו. זה המון, זה המון, המון מתים. מה קורה עם כל המקומות, מעליות, לא אמרו משהו כזה. לא בשומרון. הרחבת מחצבת נחל רבה, שזה בעייתי מכמה סיבות. מהסיבה הפשוטה, גם ככל שזה מתקרב לגדר, זה גם מפגע תברואתי, כל מי שגר שם באזור, מעבר לבעלי החיים. והכי גרוע, אזור תעשייה גרנדיוזי של 2,700 דונם, של בניינים ומשרדים ותעשייה, שהולך פשוט לחסום לחלוטין את כל שטח המעבר הנפלא והפראי הזה שנמצא שם עכשיו, ובעצם לתת קאט מוחלט במסדרון האקולוגי האחרון שנמצא לנו במרכז. כלומר, באזור התעשייה הזה לא יהיו מה שנקרא מסדרונות אקולוגיים, לא תהיה דרך לצבי לעבור מצד לצד? לא יהיה דרך לאף בעל חיים לעבור מצד לצד. כלומר, צבי שחי ממערב לאזור התעשייה הזה, מתישהו כבר לא יוכל, בואי נגיד, הבית שלו יצמצם בחצי. נכון, מה? ואיך זה משפיע? זה משפיע בעיקר מהסיבה שבעלי חיים תמיד ינסו להגיע. אז ברגע שיש לך את הכבישים והאזורים המאוישים האלה בדרך, הם בדרך כלל מוצאים את אותם גדרות. המון המון צבעים מוצאים את עצמם תלויים על גדרות ונאכלים על ידי כלבי בר. כנ"ל תנים, שועלים וחיות אחרות. אבל יותר מכך, עניין השילוב האוכלוסיות שדיברתי עליו הוא מאוד מאוד
מפתח. כלומר, מה שלא יהיו נישואי קרובים, אז שיפגשו כמה שיותר. בדיוק. ברגע שאוכלוסיות לא מתערבבות, יש לך נישואי קרובים, גילוי עריות, אם תרצה. עלינו. ובעצם זה יוצר פגמים גנטיים, ובעלי חיים לא מגיעים לממש את הפוטנציאל הבריא שלהם, נקרא לזה ככה. ולאט לאט הם ילכו ויכחדו, כי החלש לא שורד בטבע. ובמה שונה מה שקורה ביהודה ושומרון לבין ישראל הקטנה בתוך הקו הירוק? ביהודה ושומרון התכנון הוא פחות מוכוון שמירת טבע, ויותר שמירת שלום בית וכאלה, ובניני התכנון ביהודה ושומרון לא מעורבים גופים כמו משרד הבריאות או משרד להגנת הסביבה, שהם בדרך כלל נותנים את הבלוק ואת, בוא נקרא לזה, עמק שווה בין הטבע למה שנוח לאדם. כלומר, אם המחצבה, בית הקברות ואזור התעשייה הזה היו נבנים 10 קילומטרים מערב, נניח באזור ראש העין, היו כללי שמירה על הטבע אחרים? אני משערת שכן. העניין הוא שהכללים האלה גם לוקחים יותר זמן, וקצב הבנייה פה הוא מאוד דוחק במדינה, אז כן, אבל כן, יש כללים הרבה יותר נוקשים כשהמשרדים האלה מעורבים, יש להם כוח. עכשיו, למה כתוב על המסך שלנו לצבי יש בעיה? משום שקודם כל, הצבי הוא חיה באמת סקסית יותר מהשואל והטן, כן? בלי להעליב את צופינו. או לך על באטן שלו, והטנים. מה שעושה לך את זה. אבל הצבי הוא סיפור אופטימי בהרבה, נכון? זה מלכתחילה תכננו בכלל לדבר על הצבעים בקטע אופטימי פה. נכון. הצבעים היו בסכנת הכחדה מאוד גדולה. ונעשה עבודה נהדרת. ועכשיו המספרים שלהם באמת עולים, ויהיה ממש ממש חבל, אתה יודע, להרוס את העבודה הזאת. אבל תקשיב, זה לא שאני אומרת לך, אל תבנה. אני רוצה להגיד דברים קצת שונים. בוא ניתן לחבר שלי יוסי ארן, פעיל סביבה, להסביר קצת על הנושא ולהסביר איך אפשר לעשות את זה קצת יותר נכון. על מרחב הנחל שמעבר לקו הירוק, מאיימות מספר תוכניות בנייה, הרחבת מחצבה, בניית בית עלמין, והתוכנית העיקרית היא אזור תעשייה ענק בשטח של 2700 דונם, שיחסן למעשה את כל השטח הטבעי שאתם רואים פה ברקע. תוכנית הרסנית שכזאת תחסן למעשה את המסדרון האקולוגי ותמנע כל מעבר של בעלי חיים מצפון ישראל לדרומה, מכיוון שהשטחים שנמצאים מערבית לראש העין, אזור דרום השרון, הוא בעיקרו אזור שיש בו הרבה בנייה והרבה כבישים, הוא מאוד מקוטע. אנחנו לא נגד בנייה, אנחנו בעד בנייה, רק בנייה מושכלת, בנייה שלא תהרוס את הטבע המדהים שיש פה, ולא תחסל את המסדרון האקולוגי של מדינת ישראל. מה שהוא אמר הוא מאוד נכון בקשר לבעלי החיים, אבל אתה גם צריך להבין שצריכה להיות פה בנייה מאוד מושכלת, גם בשבילנו בני האדם, מהסיבה הפשוטה, שאם לצורך העניין הניקוז לא יעשה בצורה מאוד מאוד מדויקת, תחשוב שיש לך 2,700 דונם של בטון, שגשמים, שמשתנה, הכלי משתנה כל הזמן, יש לנו ימים של גשמים, זה קורה כבר, יהיו פשוט שיטפונות והצפות לא יהיו... כי המים מחליקים מכל הבטון הזה לכיוון ראש העין. אין להם לאיפה להיספג. אם אין לך ניקוז נכון, כל הדבר הזה יורד לכיוון ראש העין, וזה בלגן גדול. ואני רק רוצה להגיד שמי שמעניין אותו וקוסם לו ורוצה לדעת עוד, מוזמן להיכנס למצילים את נחל רבה בפייסבוק, שם קבוצת אנשים נהדרת שפועלת רבות לשמירה על האזור הנפלא הזה. מצילים את נחל רבה בפייסבוק. מיילי טני, תודה רבה. תודה לך. נצא עכשיו להפסקה קצרה, ואחריה נהיה עם כפר קסם, שחוגגת אליפות ליגת האלופות בכדורגל חופים. הפסקה קצרה וחוזרים. כולם, השכנים, הרחוב, השכונה, כולם מדברים. כולם מדברים איתי על כסף, עושר, לייקים, חופש, דייטים, אוכל. כולם מדברים איתי על כסף, עושר, לייקים, חופש, דייטים, אוכל. כולם מדברים איתי על... זה מגיע לי, את יודעת שזה מגיע לי. שישה אפסים, סדרה חדשה. מחר, אחרי חדשות הערב. בכאן 11 ובכאן בוקס. היו היה בית ספר שקבע במידה רבה איך יראו חיי. לא הבנתי בכלל איפה אני נכנס. פאר האינטליגנציה הדתית. והיום ועלה אתם תקראו בגאווה מדרשיסטים. אני נשבר! מתדרדר, מתדרדר, מתדרדר. אי אפשר היה כנראה לעצור את זה. וחומרים אישיים שלא כל אימא יהודיה הייתה רוצה לראות. זה כבר
אותו מוסד שאני הכרתי. היה ונדליזם. זה כל בוקר דפיקות לב. והארץ הייתה תאום ובואו. המדרשייה, מוצאי שבת, אחרי חדשות השבת, בכאן 11 ובכאן בוקס. חזרנו, ועכשיו להיסטוריה שבני פלפל הכפר קאסם עשתה אתמול בלילה. קבוצה שבואו נגיד לא בדיוק תפסה כותרות עד אתמול, בכפר קאסם, למי שיודע, אין חוף ים, אבל מאתמול היא אלופת ליגת האלופות בכדורגל חופים. היא ניצחה את פיזה האיטלקית, ששם יש ים, 5-3 בדוק רב פנדלים, ומאתמול בלילה היא אלופת אירופה, אלופת ליגת האלופות בכדורגל חופים. בני פלפלה, כפר קאסם, מה זה פלפלה? יש מסעדה בכפר קאסם, פלפלה, שהיא הספונסרית של הקבוצה, ושם חגיגו היום כמו שרק בפלפלה יודעים לחגוג. וגם, תושב הכפר, השר לשעבר עיסאווי פריג', נתן במוסר השכל. הנה, תראו. תראה, מה שקרה בכפר קאסם בכדורגל לחופים צריך להיות מודל חיקוי. לא רק מקומי, אלא בינלאומי, בכל מקום. מאז 2007 זכו בחמש אלפיות שעבדו את כל היישוב מאחוריהם, שכנעו את העירייה ללכת גם, והעירייה באה, הקימה מגרש חופים בכפר קאסם, שהיא לא יישוב על חוף הים, 20 קילומטר חוף הים רחוק מכאן. הגענו לתחזית, חברים, מיד אחרי החסות. התחזית בחסות. פנורמיקס, פתרון משולב לסגירת מרפסות באמצעות זכוכית ומסך הצללה חיצוני. קבוצת ברק. קולקציית מאווררי התקרה של סטאר. לישון כמו סטאר. כולם משלמים על האינוורטר מחיר של מזגן רגיל? טורנדו אינוורטר, במחיר של מזגן רגיל. יש מזגן ויש טורנדו. מה שהיה הוא שיהיה, ואין כל חדש תחת השמש. התחזית בחסות. פנורמיקס, פתרון משולב לסגירת מרפסות באמצעות זכוכית ומסך הצללה חיצוני. קבוצת ברק. קולקציית מאווררי התקרה של סטאר. לישון כמו סטאר. כולם משלמים על האינוורטר מחיר של מזגן רגיל? טורנדו אינוורטר, במחיר של מזגן רגיל. יש מזגן ויש טורנדו. זהו, עד כאן חדשות הלילה להפעם. אחרינו פרק בסדרת הדרמה מתיר עגונות. אני הולך כבר להתכונן לחדשות הלילה של מחר. אותה שעה, אותו מקום. בינתיים, ליל מנוחה וחלום. נוחו בשלום. להתראות.